ברוכים הבאים. היום אני הולך לחשוף בפניכם איך לבנות סוכן AI, צ'טבוט, שיכול לעבוד בשבילכם 24/7. סוכן שיכול לענות ללקוחות, לטפל בפניות, לסגור עסקאות ואפילו להפוך למוצר שאתם יכולים למכור לעסקים אחרים ב5,000 שקל לפחות. תחשבו על זה, כלי אחד שאתם בונים פעם אחת, וזה יכול לשרת אתכם או את הלקוחות שלכם שוב ושוב, בלי שאתם צריכים להיות שם. והחלק הכי טוב פה, זה לא דורש קוד, זה לא מורכב, ובסוף הסרטון כבר יהיה לכם צ'טבוט חכם, מבוסס AI שמוכן לשימוש ולמחירה. מקווה שאתם מוכנים לזה. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז ככה האוטומציה בעצם נראית. יש לנו פה מודל מרכזי של הסוכן AI, שאליו מחובר צ'אט. כרגע השתמשתי בצ'אט המובנה של N8N, אתם יכולים לחבר לפה וואטסאפ, טלגרם, מה שאתם רוצים, כל צ'אט שעולה לכם על הראש. ואליו מחובר מנוע של ג'מיני, כלומר הוא מונע, כל התשובות שלו מונעות על ידי ג'מיני, אפשר לחבר לשם איזה מודל שאתם רוצים, דיפסיק, ChatGPT, ככל שתשקיעו במודל יותר טוב, התשובות גם יהיו יותר ענייניות ויותר מדויקות. אחרי זה אנחנו צריכים לחבר גם ממורי, כי אנחנו רוצים שיהיה לו זיכרון כדי שהוא יוכל לזכור את כל השיחה, שהוא יביא תשובות שמתאימות גם לאורך כל השיחה עם הלקוח, ואני צריך בעצם לתת לו שתי כלים, שזה בעצם גישה לגוגל קלנדר שלי. הגישה הראשונה זה בעצם לראות את הפגישות שיש לי, בגלל שהוא הולך לקבוע פגישות עם הלקוח, אז לוודא שאין לי פגישה כבר בתאריכים האלה. והכלי השני זה בעצם היצירת פגישה בגוגל קלנדר. אני אראה לכם איך זה נראה בתוך האתר. זה שוב, אם אני משתמש במודל שלהם, של הצ'אט, כמובן שלא חייבים ואפשר להמשק את זה בצורה אחרת, אני פשוט רוצה לשמור על הדברים כמה שיותר פשוטים, אז אני ממש יכול לדבר איתו. היי, קוראים לי מיכאל, והוא יענה לי ממש כאילו זה סוכן שעובד איתי בעסק והוא מכיר את העסק ויודע מה העסק שלי מציע. אני רוצה לדעת האם יש לכם אוטומציות לעסק של כושר אונליין. אז הוא יענה לי. אוקיי. כן, בואו נקבע פגישה. ואז בעצם בשביל לקבוע את הפגישה הוא צריך ממני שתי נתונים, שזה אחד זה מייל, נשים לו סתם מייל, ולמתי? מחר בבוקר. הנה, והוא ממש נותן לי טווחים של תאריכים, של שעות. תביא לי את השעה הכי מוקדמת. הוא בודק ומוודא מה השעה הכי מוקדמת. אז הוא אומר, מחר מתאים לי ב9 בבוקר. האם זה בסדר? כן. בואו נראה. והנה הוא אומר שהוא קבע את זה בהצלחה. הוא גם פונה אליי. אם אני הולך לגוגל קלנדר שלי, אני יכול לראות שנוספה לי פה פגישת ייעוץ בשעה 9, שהנוכחים שלה זה אני וטסט. עכשיו בואו נבנה את האוטומציה הזאת. אתם יכולים לבנות אותה ממש ברבע שעה. אני אראה לכם את זה עכשיו. אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים שיפעיל לנו את האוטומציה זה בעצם בשליחת הודעה. אחרי זה אני רוצה לחבר אותה למודל של סוכן AI. ופה אני רוצה לתת לו את החוקים. אני רוצה להגדיר לו איך הוא עונה, מי הוא, מה הפרטים של העסק שלי, מה התפקיד שלו, על מה הוא לא אמור לענות. אז אני ממש יצרתי עם ChatGPT פרומפט כזה שאני מגדיר לו שהוא בוט של FlowMaster, מסביר לו על העסק, למה הוא אחראי, מה הוא אמור לעשות, מה הסגנון דיבור, ובעצם כל מיני דברים שאם המשתמש מנסה לסטות מהשיחה, אז לא לענות לו. זה מה שבניתי עם ChatGPT. ככל שתבנו פה פרומפט יותר מדויק, אז התשובות שלו יהיו יותר ענייניות ויותר טובות. אז מאוד מאוד חשוב להשקיע בפרומפט הזה. אחד הדברים החשובים שגם שמתי פה זה בעצם התאריך של היום.
בגלל שהוא הולך לקבוע לי פגישות, חשוב לי שהוא ידע מה התאריך הנוכחי, כדי שהוא ידע לקבוע פגישות למחר או מחרתיים, אז אני צריך לספק לו את זה. בגלל זה גם אני מגדיר פה שזה יהיה expression ולא fix, כי אחרת זה יתייחס לזה בתור טקסט. אז ברגע שזה expression והשתמשתי בו בפונקציה של n8n, אז הוא ישים לי את התאריך של היום. אתם רואים now, ואז בפורמט של year, חודש ויום. אחרי זה, אחרי שיש לי את הסט חוקים למודל של ה-AI, אני יכול לבחור את ה-chat model, שפה אני אשים את Gemini, אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים, זה רק לדוגמה. אם אתם רוצים באמת להשתמש ב-Gemini ואתם רוצים לחבר אותו, אז פשוט תוסיפו פה credentials, בשביל להשיג את ה-API key, תיכנסו ל-aistudio.google.com, תתחברו לחשבון שלכם, תלחצו get API key ואז create API key, ובעצם תוכלו לקבל את ה-API key ולשים אותו פה. ואז אחרי שתחברו את זה, יהיה לו גישה לג'מיני שלכם. אחרי זה תבחרו איזה מודל אתם רוצים, אני אשאיר את זה על המודל הזה, כי יש לו איזה 1,000,000 טוקנים בחינם, כרגע זה פחות קריטי לי, וכמובן שאם אתם כן משלמים על הטוקנים, אז חשוב להגביל את כמות הטוקנים, כדי שכל שיחה לא תבזבז לכם יותר מדי כסף. אחרי זה אני אחבר לו memory, כדי שיהיה לו את הזיכרון של השיחה, אני אגדיר פה משהו כמו 10, כלומר את ה10 הודעות האחרונות אני רוצה שיהיה לו, כי זה בדרך כלל האורך של השיחות עם צ'טבוטים באתר. אם אני אגדיר פה משהו יותר גדול, ובאמת יהיה שיחות ארוכות, זה אומר שגם זה יבזבז יותר טוקנים. בגלל זה חשוב להגביל את זה ברמה מסוימת, אבל גם לא יותר מדי, כי אני כן רוצה שיהיה לו הקשר לשיחה. אז 10 זה נראה לי מספיק. ואז אני נותן לו את הכלים שאיתם הוא הולך לעבוד. אז הכלי הראשון, זה יהיה גוגל קלנדר, של לבדוק את כל הפגישות שיש לי ביומן. בעצם הוא יבדוק את הפגישות בתאריכים שאותם הלקוח ירצה לקבוע בהם פגישה. אז אני אשנה פה את האופריישן ל-get many, כי אני רוצה שהוא יקבל את כל הפגישות בתאריך ספציפי. אני אבחר את הקלנדר שלי, ואז בלימיט אני לא צריך לגעת, ואז אני צריך בעצם להגדיר את היום, את התאריכים שביניהם הוא יביא לי את כל הפגישות. בגלל שאני לא יודע את זה מראש, אז אני לא יכול גם לשים פה איזה פרמטר מראש, בגלל שהכל הולך להיות פה מנואל עם שיחה, אבל הצ'אט ידע בעצם את הימים שהלקוח רוצה לקבוע בהם פגישה, אז יש פה אופציה ממש מגניבה של לתת לו להגדיר את המשתנה הזה. כלומר, המודל מדבר עם הלקוח, מבין באיזה יום הוא רוצה לקבוע את הפגישה, ואז הוא ישים את התאריך של אותו יום בפרמטרים האלה, גם באפטר וגם במיפור, ובעצם יבדוק האם יש פגישה כבר בתאריך הזה, וידע מה הזמינות שלנו. אז אחרי שנתתי לו להגדיר את הדברים האלה, אני אבחר פה מודל נוסף של קלנדר, שבעצם הוא יהיה אחראי על קביעת פגישה עצמה. אז פה אני משאיר create, אני בוחר את הקלנדר שלי, עכשיו בסטארט ובאנד גם אני רוצה שה-AI יקבע אותם, בגלל שהוא זה שמדבר עם הלקוח. בנוסף, יש פה תמיד, תשימו לב, add a description. זה אומר שאני יכול להוסיף ממש על הפרמטר הזה, עוד איזשהו תיאור קצר, לעזור ל-AI להבין מה הוא צריך לשים פה. בגלל שפה זה די straight forward, אין לי מה להוסיף לו description. מעבר לזה, בגלל שאנחנו קובעים פה פגישה, אז אנחנו צריכים להוסיף עוד כמה פרמטרים. אחד מהם זה בעצם המשתתפים. אז המשתתף הראשון הוא תמיד יהיה אני. אז אני אשים פה את המייל שלי. והמשתתף השני זה יהיה בעצם ה-lead. אז אני אתן לו להגדיר את זה. ואני אוסיף פה description, בגלל שאין פה כותרת, אתם שמים לב, פה יש כותרת, אז הוא יודע בדיוק מה זה עושה. פה יכול לקרות מצב שהוא לא יבין שזה האימייל שלי, ושהוא אמור להגדיר את האימייל של הלקוח, אז אני אספק לו הסבר קצר של user אימייל, ואז שהוא ידע שפה הוא שם את האימייל של הלקוח שסיפק לו. מעבר לזה אנחנו צריכים להוסיף גם summary, כדי שיהיה איזה כותרת לפגישה, וגם את זה אני אתן לו להגדיר. אחרי שסיימתי עם כל הדברים האלה, אני יכול לסגור, והדבר היחיד שנשאר לנו זה להטמיע את הצ'טבוט באתר. בגלל שהשתמשתי במודל המובנה שלהם, אז הם ממש עושים את זה בצורה קלה. אני הופך אותו
שיהיה נגיש מבחוץ, משנה את זה ל-Embedded, כי אני רוצה להטמיע את זה בתוך האתר שלי, ואז אני יכול להיכנס לפה, יש להם מדריך מסודר איך מטמיעים את זה. בצורה הכי פשוטה, אתם הולכים ל-CDN Embed, לוקחים את הסקריפט הזה, מחליפים את הכתובת של הוובוק לכתובת שרשומה לכם פה, ובעצם זה מטמיע לכם את זה בתוך האתר. סליחה, איפה זה? אז זה מטמיע לכם את זה בתוך האתר. עכשיו, אם אתם רוצים לעשות משהו טיפה יותר מתקדם, אתם גם יכולים לבנות משהו ידני, אפילו להשתמש בצ'אט שלהם, המובנה של N8N, אתם יכולים לעשות צ'אט משלכם, ממש עם צ'אט GPT, הוא יכול לבנות לכם משהו ממש מגניב. אני פשוט הבאתי לו את העמוד הזה, אמרתי לו שאני רוצה שטיפה יעצב את זה, לפי החוקים שהם מגדירים פה, שהם אומרים לנו איך הצ'אט שלהם עובד, וקצת שיחקתי עם צבעים, ואמרתי לו שזה יהיה מימין לשמאל, בגלל שזה עברית, ובעצם הוא הביא לי איזשהו סקריפט להטמיע באתר, כי ממש לא הייתי צריך לכתוב שורת קוד אחת, הדבר היחידי שאני צריך לעשות זה נטו להחליף את הכתובת של הוובוק, אז אני אלך לאתר שלי, שאותו אני עורך בעזרת אלמנטור, אני אמחק את זה כדי להראות לכם איך עושים את זה, אם אתם לא יודעים. אני לוקח HTML, שם אותו פה למטה, ואז מדביק את זה. עכשיו מה שנשאר לי זה רק לקחת את הכתובת, ולהחליף אותה פה. אני יכול לעשות פה פרסם, אני אחזור לאוטומציה, נעשה פה save, נפעיל אותו כאקטיב, ואז אני אחזור לעמוד שלי, נעשה רענן, מנהל לי איתו שיחה, היי. מה העסק שלכם מספק? אז הוא מסביר לי, יאללה. בואו ננסה לקבוע פגישה על תאריך כבר שיש בו פגישה, דוגמה 9 בבוקר. יש לראות שהוא באמת חוסם את זה. באמת אתם גם צריכים לשחק עם הצ'אטבוטים שאתם בונים, כדי לוודא שהם עובדים כמו שצריך. אם לא, אז פשוט לחדד את החוקים שהגדרנו לצ'אט. אז אני אגיד לו, טסט. שלמה. מחר בשעה 9. אז הוא בודק, הוא אמור להגיד לי שהוא לא יכול. הנה הוא אומר, נשמע לי מעולה, לצערי מחר כבר יש לי פגישה, מה דעתך ב9:30? יאללה, 9:30. ואז הוא מאמת איתי, אומר לו כן. וזהו, הפגישה נקבעה, אפשר לראות את זה פה. וזהו, סיימנו. אתם רואים, זה לא היה מסובך בכלל. אני די רצתי פה קצת על דברים, יכול להיות שאם יש דברים שהם לא מובנים לכם, יש לי עוד שיעור על N8N, שיעור של שעה ומשהו, שאתם יכולים להיכנס ולראות, שם אני נכנס יותר לעומק לדברים. וכמובן, אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לשאול בתגובות, אני אשתדל לענות לכולם. אם אהבתם את התוכן, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב, אנחנו הולכים להוסיף עוד המון מדריכים, גם על N8N, גם על Make. בכללי, אם כל העולם הזה מעניין אתכם, אני מאוד ממליץ לכם להירשם, ותעקבו. שיהיה לכם בהצלחה.